שלום, אני ג'אנט קלדו, ספרית כלבים בנהריה. יש לי מספרת כלבים בנהריה, באזור כפרי, לתושבי נהריה וסביבה הקרובה. צריך לקבוע אותו מראש. יש חניה בשפע, זה מקום כפרי, שקט. ומשאירים את הכלב כשעה וחצי, שעתיים, וכשהכלב מוכן אני מתקשרת לבעלים והם באים לקחת. כשמביאים לי כלב פעם ראשונה, אני מייעצת לבעלים איזה טיפול יותר טוב לכלב מסוים. בטיפוח הכלב אני משתמשת בשמפויים וקונדישנרים איכותיים. אני משתדלת לתת טיפול טוב נגד קרציות ופרושים. כשכלבים באים אליי, לפעמים הם קצת מפוחדים, הם לא יודעים מה לצפות, אבל בסוף הטיפול בדרך כלל הכלבים עוזבים עם לקיקה ונפנוף בזנב וקופצים ושמחים.